ציפורי? בוקר טוב, אבי. בוקר טוב. שיפוני? בוקר אור. בוקר אור. טוב, אני מבין ששוב נשברים שיאים, ואם חשבו או חשבנו שכבר שמענו הכל, הנה אתמול הגיע שר המשפטים יריב לוין, והוא מספר על איומים ומנסים לשתול אצלו כל מיני דברים. מה עשים מבחינתך, אלי, אתמול? שיא, אתה יודע, כבר אי אפשר, כמו שאתה אומר, אי אפשר לדבר עם שיאים, כל פעם זה... משהו חדש. כן, אבל זה פשוט עוד מאותו תפירת תיקים ומערך העברייני של שמפעילה הפרקליטות. תראה, זה מתחבר מאוד למה שאמר פילבר ברעיון בערוץ 14 בפטריוטים, שלמעשה עיתונאים משמשים כבלדרים של איומים עבור הפרקליטות. והוא ציין כמובן את האיומים מיד אחרי העדות שלו בפרקליטות שהדליפו אותה. דרך אגב, הוא התכוון לאמנון אברמוביץ', וכמובן הוא התכוון לידידנו, מיודענו, מר דליפמן. העובדה ש... מי? דליפמן. גליקי. גליקי. אוקיי, לא. כן. העובדה שעיתונאים משמשים למעשה כשליחים של הפרקליטות כדי לאיים על עדים ועל פוליטיקאים, ודרך אגב גם על שופטים, היא דבר חמור מאוד, פסול מאוד ועברייני מאוד. העובדה שלא חוקרים את זה, כי קיימים יחסי השחתה בין אותם עיתונאים לבין הפרקליטות, הם מקבלים הדלפות פליליות, מעניקים סיקור אוהד ונהנים מחסינות. זה לא רק דליפמן, זה לא רק גליקי, זה כל העיתונאים שמשרתים את הפרקליטות עובדים ככה. אתה יכול לתת לי דוגמה, אלי, למה היה אתמול בעדות של יריב לוין? בכל זאת שר המשפטים. כל המטרה של ההבאה של יריב לוין הייתה למצוא איזשהו סדק בגרסה של נתניהו, שהוא למעשה כל הזמן אמר לאורך שנים שהוא רצה להטיב עם נוני, לטרפד את חוק ישראל. ואז הם ניסו דרך איזשהו סדק שיריב לוין בכלל לא היה מעורב, אבל לא רוצה לרדת לפרטים, שכביכול הוא כן קידם את החוק הזה במסגרת נתניהו, במסגרת השיחות שלו עם מוץ. לא היה ולא נברא, הוא שלל את זה לחלוטין. דרך אגב, הוא גם לא היה באירוע עצמו של ההצבעה. מי שהיה יו"ר הקואליציה הזה ואלקין, הם לא הביאו אותו, כי הם ידעו שהעדות שלו מזכה לחלוטין את נתניהו. הם ניסו ללכת דרך איזה סדק צר, נכשל, נפסל על ידי השופטים. עוד גול עצמי מפואר בעניין התוכן, אבל אני אומר שוב, הדבר הכי חשוב זה, הוא באמת דיבר בצורה, א', הוא זן עדות מרשימה, אמינה, בלי להתחמק ובלי לא זוכר ולא יודע כמעט, למרות שהאירועים לפני 9 שנים, הלוואי, הלוואי שכל חוקר בכיר כמו קורש ברנור, או כמו היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, שלומית ברנע פרגו, הייתה מעידה, היו מעידים כך. ממש, עדות, אתה רואה, בא לדבר לעניין, להשיב אמת, לא מתחמק, לא מתפתל, ובסופו של דבר מותח ביקורת קשה גם על ההדלפות מתוך החקירות שלו, גם על העובדה, על השיטה הזאת שמנסים לגרום לו לשקר כדי להפעיל נתניהו, משקרים לו כל הזמן, מנסים להוציא בכוח דברים ממנו, זה השיטה. זה צריך לדבר על השיטה, שיטת האיומים. מה, למה הגעת לאברמוביץ' בעניין הזה של יריב לוין? אני אגיד לך. קודם כל, ההדלפות היו לאברמוביץ' מהעדות שלו. ואחרי זה, אברמוביץ' שהשתמש בעדות הזו כדי להלך עליו ולאמין. אגב, אלי, לא צריכה להיות לנו בעיה עם העובדה שאברמוביץ' הוא כתובת לפרסומים, שאתה יודע, בכלל, עיתונאי, התפקיד שלו זה להביא דברים בשם אומרם, לא יודע אם כדי להביא גאולה לעולם, אבל בכל זאת, לידע אותנו. אתה לא מביא דברים בשם אומרם, אתה מביא דברים מסולפים ומעוותים. זה משהו אחר. ולא כדי לאיים על... שלא ימנות לשר משפטים. זה היה טרום התקופה. הוא ניסה להציג את העדות שלו כעדות לא אמינה, וממש איים עליו. אני לא זוכר את המילים בסופות, אבל הוא אמר, לא כדאי שידעו על מה הוא אמר בעדות, וככה וככה.
למעשה זה היה איום מפורש בוטה. שכאילו עכשיו, אם אתה לא איתי, אז אני אחשוף עליך כמה דברים מהסוג הזה? כן, כן, הוא אמר את זה מפורש, אם לא, שיחשפו עליי כל מיני דברים. זה היה מאיום ממש מפורש ולא מרומז אפילו, מפורש, של אברמוביץ'. עכשיו, תראה, אתה גם מקבל הדלפה פלילית, מסולפת מאוד, גם המטרה שלה כבלדר, כשליח, אתה אומר בשם אומרם, זה למעשה להלך על מים על פוליטיקאי ועד פוטנציאלי בזמנו. זו עבירה. זו מה עבירה. אתה, לא יודע, נשמע לי שעידו שיפוני לא כך מזועזע או שכן. לא, אם לא יורידו פה למישהו ירפו לו את הראש, אז כאילו אנחנו לא נצטעזע. מה זאת אומרת? תסביר לי למה אתה מתכוון. אז אני אגיד לך, אני אתמול, אחרי אנחנו כבר 3.5 שנים שומעים דברים מחרידים כל יום יותר ויותר ועוד ועוד. ואתמול אמרתי, איך אנחנו יודעים שהמצב כל כך היום ונורא, ושביום שבו שר המשפטים מעיד גם שהחוקרים הוא הרגיש מאוים בחקירה למרות שיש לו חסינות, וממש ניסו להכניס לו בכוח דברים לפה מפלילים נגד ראש הממשלה, שלא לא דווקא מפלילים שיתאימו לתזה המומצאת שלהם, ושהוא מספר שתונאים בכירים, שאין לומר את שמם, אמנון אברמוביץ' וגליקמן וכאלה, מאיימים עליו שאם הוא יקבל על עצמו תפקיד שר המשפטים... אני מוכן לקבל את המונח עיתונאים בכירים על מה שפעם היה אמנון אברמוביץ'. קשה לי להתמודד עם אמירה שגליקי הוא בז'אנר הזה של עיתונאים בכירים. אולי מפעיל חניונים בכיר. אתה לא... נעשיח. לא ראית, עשיתי כזה מרחאות עם הידיים. כן, אוקיי. ומספר שעיתונאים בכירים אימו עליו שאם הוא יקבל עצמו תפקיד שר המשפטים, הם יחשפו עליו מידע, דברים כאלה. את הסיכום של היום הזה, אני פותח במילים, לא היו היום דרמות גדולות. אתה מבין? זאת אומרת, כבר נהיו מוקעים ברמות שהן מטורפות. המשפט הזה כבר הלך קילומטרים לתוך הבלתי אפשרי. איפה היו אתמול השופטים, אלי? הנקודה הכי מרכזית שהם פסלו את למעשה את קו החקירה בראשית של יוני תזמור, אני קורא לו סנצ'ו פנצ'ו של ליד גנרי, הוא עומד היום בראש פרקליטות ביסוי וכלכלה, לעניין הסדק הזה שתיארתי, למרות זאת הוא ניסה כל הזמן להתקרב סביב העניין, אבל הוא נכשל כבר בחקירה הראשית, ולכן אמרתי זה עוד גול מפואר של הפרקליטות. ניסו להביך את לוין, ניסו, לא הצליחו, שוב פעם קשלו, ובחקירה הנגדית, כמו שאמר עידו היקר, לא היו דרמות, הוא התכוון בציניות. תקשיב, שר משפטים עומד על דוכן העדים, אומר מאיימים אולי. לכן צריכה להיפתח חקירה מיידית. הרי צריכה להיפתח חקירה מיידית, הוא אמר את זה לפרוטוקול. מה צריך לעשות עכשיו? מה הפרקליטות צריכה לעשות? צריכה להורות למשטרה, לחקור את אברמוביץ' ואת גליקמן. זה כמובן לא יקרה, כי קיימים פה יחסים פסולים ומושחתים בין עיתונאים ובין הפרקליטות. זו הבעיה הכי גדולה, זה לא בעיה, זה ברח ברייני. צריך לחקור אותו ולחשוף אותו כל הזמן. עידו, סיכום שלך של יום אתמול, לקראת מה אנחנו הולכים, אנחנו יודעים מאיפה אנחנו באים? אז אני אגיד בשני מישורים. אחד, לתוך תיק 2000 עצמו, לגופו של עניין, מה שיריב לוין אתמול פרק, זה את הטענה שנתניהו ניסה להיראות בעיני מוזס כמי שמכן יקדם את החוק אחרי שהוא פיזר את הכנסת, וצריך להוסיף לזה את העניין שהפיתורים של לפיד ולבני ופיזור הכנסת לא היו בגלל חוק ישראל היום, אלא חוק ישראל היום הוא היה סימפטום של הדברים שבגללם נתניהו נאלץ לפרק את הממשלה ולפזר את הכנסת, וזה קואליציה חתרנית של לבני, לפיד וליברמן, שלושת הלמדים, שהם היו עסוקים רק בלהכשיל את הפעולות של הממשלה ולחרוש מזימות איך להפיל את נתניהו, וכאן הממשלה לא מתפקד שדינה היה לסיים את ימיה. ובעניין של העיתונאים אני רוצה להוסיף משהו, אני רוצה לחלק אותה בשניים, יש פה שתי קבוצות, אחת חמורה מהשנייה. יש כאלה שהן שופרות נטו, כמו גליקמן, שהוא פשוט, הדובר של הפרקליטות, הוא משדר את הרמזים ואת ההצלפות ואת האיומים שלה, זה אחד. יש עיתונאים
ולאו דווקא בתיק 2000, אלא בתיקים, בכל התיקים האחרים בעצם, כמו בן כספית, שהוא לא רק מדווח באופן מסולף על החקירות, הוא מייצר את האייטמים השקריים ודרוקר וגידי וייט, שאיתם, שהם תזות החקירה. הם כותבים תסריט דמיוני, ואז רשויות החקירה הולכות ומנסות לאנוס את התסריט הזה על המציאות. יש פה, התחומים כבר מעובבים לחלוטין, שאנחנו תופסים, זה לאו דווקא שוטרים, ולאו דווקא, זה כל הכנופיות האלה מחוברות במטרה. עידו, תודה. ציפורי, יש משהו היום שאנחנו צריכים להיות... היום, המשפט יחזור בשלישי לשישי, מדוטה של פרח לרנר, אבל צריך לזכור... מדוטה של מי? פרח לרנר הייתה יועצת... לשעבר של נתניהו, גם היא הייתה קורבן של אוקיי. כל מיני אירועים. אני אומר, המשפט, לא משפט, פרשת התביעה לקראת סיום, משהו יותר חשוב, יום חמישי, יש משפט זהותה של מיקי גנור, זה דברים הרבה, לא רוצה להגיד הרבה יותר דרמטיים, דברים דרמטיים, כי שם נתפר תיק למידותיו של נתניהו על בגידה, ולא הצליחו, כן. דברים מסמרי שיער. אוקיי. נמתין בסבלנות. אלי, עידו, תודה רבה לשניכם. יום טוב.